משה והסנה הבוער. כתבה ריקי זקן. באחד הימים יצא משה רבנו כהרגלו לראות צאן. טייל משה רבנו בשדות עם הכבשים, השמש נעימה לו, לעין העשב טעים. ממשיך משה בדרכו, ופתע עוצר, לנגד עיניו רואה סנה בוער. אין אדם על הסנה הבוער, שומר. משה התקרב לסנה הבוער במעט חשש, והסנה בוער אך אינו נאכל, והרי אש בלי אשן לא תוכל. משה מעט נבעל. ונראה מלאך האל אליו מלבן אש. מתוך סנה בוער נשמע כל אלוקים קורא, משה משה. ואמר משה, הננו. מתוך סנה בוער נשמע כל אלוקים קורא, משה, של נעליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו קדוש הוא. הקשיב משה לדברי האל באהבה. בני ישראל יצאו ממצרים לארץ טובה ורחבה. מתוך סנה בוער נשמע כל אלוקים קורא, קום משה, צא, עוצה את ישראל ממצרים.